תודה, תודה רבה. זה גם משהו מנהלים בהופעה? לא, יהיו להם עוד שירים. אז בוא נשמע איזה משהו שהם עושים בהופעה. אולי, אולי נוכל להמשיך לעשות קצת אחרות, לא? זה יהיה יותר קל. אני רוצה לשמוע אותם רגע במשהו מההופעה. זה מההופעה, אסף. תשמע, אנחנו רוצים לעשות בלנס לנבל. הנגנית נבל מנגנת סולו. בוא נשמע קודם את הכינור ואז נלך לנבל, בסדר? שמענו את הכינור. כינור, לא.